גם אתם מוצפים בסרטוני פרסומת ביוטיוב שבהם ילדים עם מחלות נדירות וקשות מבקשים מכם לתרום להם בבכי? ילד שבוכה, אני לא רוצה למות, תעזרו לי. או הורים שמתחננים, תעזרו לנו להציל את הילד, אנחנו לא רוצים לאבד אותו. זה קורה הלב, באמת. והמטרה חשובה, לתרום כדי להציל אותם. אבל למה המטרה החשובה הזו צריכה לעבור דרך הילדים שלי? קודם כל חשוב להגיד, הילדים וההורים בסרטונים האלה לא אשמים. הם בסיטואציה נוראית, שוברת לב שאני לא מאחל לאף אחד להיות בה. אני לא שופט את ההורים. הם יעשו הכל כדי להציל את הילדים שלהם. ואולי שווה להגיד, אני בעצמי תורם לכל מיני ארגוני חסד. זה לא שאני נגד תרומות, אבל יש לי גם תפקיד, להגן על הילדים שלי. כי את יוטיוב כנראה לא מעניין להגן עליהם. הסרטונים האלה מוצגים בלי סינון, בלי אפשרות להגביל אותם בשעות או בתוכן, ובלי יכולת לסמן איפשהו, אינני מעוניין בסרטונים מסוג זה. גם לי, כמבוגר, קשה להתמודד עם התוכן הזה שנכפה עליי. אבל אני אתמודד. מה עם הילדים? אין ספור ילדים צופים בסרטונים או מאזינים למוזיקה דרך הסלולרי של ההורים שלהם. ככה יוצא שבין פרקים של מטוסי על או עוד זיווב של אלי החתול, מתחילות זעקות, גיטי, אל תמותי לנו. הורים מעידים על ילדים בטראומה, חלקם עם סיוטים. הורים אחרים אומרים שהילדים הגיעו אליהם כשהאייפד רטוב מדמעות. שמים מוזיקה לשמוח קצת בסגר, ואלו באים אלינו עם ילדים מתים. רגע אחד את רוקדת עם המגע, ורגע בא לך למות מילדה גוססת. הבת שלי לא נרדמת בלילה. זה התגובות שאנשים כותבים. מי שאחראי לפרסומות האלה הן חברות פרסום בדיגיטל, שיש אנשים בתעשייה שקוראים להן פורנו חסד. החברות האלה לא יבחלו בשום טריק, בשום סחיטה רגשית ובשום אמצעי כדי לגרום לך להכניס את היד לארנק ולהוציא כסף. ואגב, הן לא עושות את זה בחינם. הן גוזרות קופון יפה מאוד על התרומות. המנגנון הרגשי מאוד פשוט, אפילו פרימיטיבי. מי יכול לעמוד מול הסבל של ילד חולה או גוסס? מי יכול להגיד לא להורה שאין לו כסף להציל את הבן או הבת שלו? יש אנשים שאפילו מתביישים לדלג על הפרסומת. אתה לא מתבייש, הם אומרים לעצמם. אתה אדיש מול סבל של ילד קטן? אסור להיות אדישים. אבל כשזה הופך לניצול, אותי זה מרגיז. וכשזה מערב את הילדים שלי, מבחינתי זה קו אדום. למה יוטיוב לא מנטרת את הפרסומות האלה? אני לא יודע. חברים ציניקנים אומרים שיש לה אינטרס. בחודשים האחרונים יוטיוב מקדמת את יוטיוב קידס, יישומון יהודי לילדים, ואת יוטיוב פרימיום, שבו אתה משלם מנוי חודשי כדי לחסוך את הצפייה בפרסומות. החברים האלה אומרים לי שבעזרת הפורנו חסד, יוטיוב מרוויחה פעמיים. גם מקבלת כסף מהחברות שמקדמות את הסרטונים, וגם מנתבת אנשים לשירותי הפרימיום שלה. אני לא מדבר אל חברות החסד, ובטח לא להורים של ילדים גוססים. אני פונה ליוטיוב. תמצאו דרך שבה נוכל להגן על הילדים שלנו ממראות מצלקים. תנו לנו את האפשרות ליצור מרחב בטוח לילדים. אם אני אצטרך, אני אשלם לכם יותר על זה. אבל כמו שאמרתי לחברת הסלולר שדפקה אותי אי אז ב-2005, בהזדמנות הראשונה שתהיה לי, אני אעזוב אתכם. ולגמרי קיימתי. חסד זה חשוב. להכריח אותך לעשות חסד דרך לחץ על הילדים, זה שפל.